דלת עץ, יחידת דיור. כמו שאתם רואים, מפורקת לגמרי, ללא ידיות, מצב לא טוב, מנגנון ישן. בואו נתחיל לעבוד. חיזוק המשקוף על ידי דרגים, לחסוך ללקוחה כסף על מנת שהיא לא תצטרך להחליף לא את המשקוף ולא את הדלת. פשוט מאוד, עבודה של 5 דקות. עכשיו אנחנו נעבור להחלפת הידיות והמנגנון. מנגנון 0, ישן, מצב לא טוב. אנחנו נתקין ללקוחה מנגנון חדש, סט חדש מניקל של ידיות, רוזטות, וכמובן מנגנון חדש, מנגנון 0 חדש. יחזיק ללקוחה הרבה מאוד זמן ויחסוך לה כסף לביקור הבא. ידיות ניקל מפוארות של יל, סט שלם, גם כן יחזיק לה הרבה מאוד זמן. כמובן שהסט מתאים למנגנון 0. מנגנון חדש, עכשיו נתקין את הסט של הידיות והרוזטות וזהו. כאן מנגנון, החלפנו סט רוזטות ידיות מניקל. מעולה.